וב12 חודש וחודש אדר, ב13 יום בו, אשר הגיע דבר המלך ודתו להעשות, ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים, המה בשונאיהם. נקהלו היהודים בנעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש, לשלוח יד במבקשי רעתם, ואיש לא עמד בפניהם, כי נפל פחדם על כל העמים. וכל שרי המדינות והחשתרפנים והפחות ונושאי המלאכה אשר למלך מנשאים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם. כי גדול מרדכי בבית המלך, ושמו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול. ויכו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואבדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם. ובשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש. ואת פרשנדתה ואת דלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת עדליה ואת ארידתה ואת פרמשתה ואת אריסאי ואת ארידאי ואת וייזתה, 10 בני המן בן המדתה צורר היהודים הרגו, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום ההוא במספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך. ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה, הרגו היהודים יאבד 500 איש, ואת 10 בני המן בשאר מדינות המלך מנסו. ומה שאלתך ויינתן לך, ומה בקשתך עוד ותעש. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום, ואת 10 בני המן יתלו על העץ. ויאמר המלך לעשות כן, ותינתן דעת בשושן, ואת 10 בני המן תלו. ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר, ויהרגו בשושן 300 איש, ובביזה לא שלחו את ידם. ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו ורמוד על נפשם, ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 75,000, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום 13 לחודש אדר, ונוח ב14 בו, ונשוא אותו יום משתה ושמחה. והיהודים אשר בשושן נקהלו ב13 בו, וב14 בו, ונוח ב15 בו, ונשוא אותו יום משתה ושמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות, עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב, ומשלוח מנות איש לרעהו. ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, הקרובים והרחוקים, לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר, ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה, כימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נהפך להם יגון לשמחה ומאבל ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה, ומשלוח מנות איש לרעהו, ומתנות לאביונים. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות, ואת אשר כתב מרדכי עליהם. כי המן בן המדתה הגגי צורר את כל היהודים, חשב על היהודים לאבדם, והפיר פור הגורל להומם ולאבדם. ובואה לפני המלך, אמר אם הספר ישוב מחשתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ. על כן קראו לימים האלה פורים, על שם הפור. על כן על כל דברי האיגרת הזאת, ומה ראו על ככה, ומה הגיע עליהם. קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם ועל כל הנלווים עליהם,
לא יעבור, להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם, בכל שנה ושנה. והימים האלה נזכרים ונעשים כל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה ועיר ועיר, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי יהודי את כל תוקף, לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית. וישלח ספרים אל כל היהודים, אל 27 ו100 מדינה מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם דברי הצומות וזעקתם. ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה, ונכתב בספר.